Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
אני פותח את הישיבה ה-112 של המשפט. היועץ המשפטי ממשיך בנאום הסיכום שלו. ברשות בית המשפט. אעבור עתה לראיות המוכיחות כי לאדולף אייכמן היה קשר וגם שליטה עם עקיפה ועם ישירה במחנות הריכוז והמוות. המחנה הידוע כגטו טרזין שימש כמחנה תעמולתי כלפי חוץ, וכך כונה במסמכים פרופגנדה לאגר. ברייך עצמו לא דחסו הנאצים את היהודים לתוך הגטאות, נוסח מזרח אירופה, אלא הוציאום מבתיהם ושלחום לטרזין, ללודז ולמחנות ההריגה של נווה ורש. כאן המקום להתאים כי טרזין לא סרה מעולם לפיקוחו של המשרד הראשי למשק ולמנהל. היא באופן פורמלי הייתה כפופה למפקד משטרת הביטחון בפראג, ופעולת המחנה מומנה על ידי קרן ההגירה אשר מכספי היהודים בה. ניהולה הממשי של טרזין היה בידי המשרד המרכזי להסדר ענייני היהודים בבוהמיה ומורביה, הכפוף לגינטר, הנס גינטר, כלומר בכפיפות להוראותיו של אדולף אייכמן. שליטתו המוחלטת של אייכמן בארגון גטו זה קיבלה ביטוי בדבריו הוא בחקירתו במשטרה, ת37 עמוד 2029. אני מצטט אותו. ואז הגיע הדבר לכך שעוד ציוויתי על הקמת משטרה יהודית שם למטה, מורכבת מ150 איש, כפי שחושבני עודני יכול לזכור, או כוח של 200 איש, כדי שיוכלו לסדר ענייניהם שם. ואז אירע הדבר, אך כיצד אירע אינני זוכר עוד. באה פקודתו של הימלר, כי מבקש הוא להפוך את טרזינשטט לגטו זקנים, דהיינו למטרה שמעיקרה איש לא חשב עליה. איש לא חשב עליה. עד כאן אייכמן. לגבי שליטתו המוחלטת והנחיותיו לשוכני הגטו, שעל הפרתן צפוי עונש מוות, אשר גם הוטל ובוצע פעמים הרבה, העידו זיידל ורם הממונים על אותו מחנה. זיידל איש יחידתו היה, רם סגנו של הנס גינטר היה. הימלר רצה בהמשכת קיומו של הגטו לצורכי ההסוואה הגדולה, ואילו אייכמן טיפל בו כדרך שטיפל בכל הגטאות ורצה בהשמדת שוכניו. על ניגוד השקפות זה עמד נציג הצלב האדום הבינלאומי בדין וחשבון שמסר בנידון בשלהי המלחמה ושפורסם בז'נבה ביוני 1946. הוא כתב כי בעוד הימלר שוקל באפריל 45 על סף המפלה שיטות אנושיות יותר של טיפול ביהודים, אין אייכמן מזדהה אישית עם השקפה זו, אולם כחייל טוב ימלא אחרי הוראות הרייכספיר.
גם בפגישתו האחרונה של הנאשם עם הימלר, עליה ידוע לנו מפיו, נידונו ענייני טרזין, ת37 עמוד 309, כאשר הימלר הודיע לו כי מתוך כוונה לנהל משא ומתן עם אייזנהאואר, הוא הימלר רוצה להעביר מיד 100 או 200 יהודים מאותו מחנה לטירול על מנת שחייהם יובטחו, ובכדי שהימלר ייראה אדם מהוגן יותר ומכובד יותר בעיני המפקד האמריקני. אותה שעה עמד וולף, עוזרו הראשי של הימלר, במגע עם צבא בנות הברית, במגמה להסדיר את כניעת גרמניה באותה חזית. איישמן טיפל גם במשלוחי היהודים מטרזין לאושוויץ. הסלקציות האחרונות נעשו שם, כפי שאנחנו יודעים מן העד אופנהיימר, בחודשי הסתיו של שנת 1944. הוא היה ידוע לכל שוכני המחנה. העד דיאמן סיפר על סלקציה מסוימת בהשתתפותו האישית של איישמן, ישיבה 45 עמוד 16. הסנגור חקר את העד מתוך מגמה להוכיח כי איישמן עשה אותה שעה בהונגריה, וכי לא יכול היה על כן להיות בטרזין בעת ובעונה אחת עם שהותו בהונגריה. אולם גם מפיו של הנאשם עצמו ידוע לנו כי גם בתקופת פעילותו ההונגרית היה נוסע מדי פעם לברלין, וכי בשהותו בהונגריה היו הפסקות. אין איפה כל ניגוד וכל סתירה בין השניים, ובית המשפט מתבקש לקבוע כי אמת בפי העד דיאמן. טרזין הייתה כנראה המקום אשר נועד על ידי איישמן לחיסול אחרון של שארית הפליטה, וזאת לאחר שבית החרושת למוות אושוויץ כבר נפל בידי צבא ברית המועצות. משום כך הועברו לטרזין בינואר-פברואר 45 אותם מיהודי הרייך שחיו בנישואי תערובת. משום כך כנראה נשלחה לשם גברת זלצברגר לאחר שנחקרה על ידי איישמן, ועדות ישירה על ההכנות בנושא זה שמענו מפיו של אדולף אנגלשטיין, ישיבה 45 עמוד 33 ואילך. גם ויסליצני אומר דברו באותו נושא. לגבי ברגן-בלזן ידוע לנו כי איישמן הורה להעביר לשם את היהודים נתיני ארגנטינה בצו המעצר הכולל אשר יצא בחתימתו לכל תחנות המשטרה, ת500. תלונות על תנאי החיים באותו מחנה ברגן-בלזן אליו הופנו. אך הוא היה גם במחנות אחרים. בחקירתו במשטרה סיפר פעמים הרבה, ובית המשפט ימצא בסיכום בכתב שנגיש את פירוט כל המקומות, על הביקור בטרבלינקה, על תחנת הרכבת המדומה שראה שם, על השלטים המכוונים להונות את הקורבנות עד הרגע האחרון של חייהם. בדבריו לזאסן הוא סיפר ביתר פרטים על ביקור במחנה זה.
חקרתיו בישיבה 102 עמוד 21. הוא אישר את נכונות עיקר הדברים. זכור לו כי למפקד המחנה בו ביקר הייתה מכונית משוריינת קטנה, מעין זחל, ובזחל זה נהג איישמן להנאתו סביב המחנה שעה ארוכה, עד שלמד לנהוג בכלי הרכב כדבעי, ולאחר מכן, הוא אומר, חזר ללובלין. נוכל רק לשער כמה מאות או אלפי יהודים נחנקו בתאי הגזים שעה שאדון איישמן טייל לו בזחל סביב מחנה המוות. אין הוא זוכר כיום בוודאות, כך אמר בבית המשפט, אם טרבלינקה היה אותו מחנה או מיידנק. אולם זכור לו היטב הביקור במחנה חלמנו, המחנה שהופעל בדצמבר 41, ת'-1297, הפסיק פעולתו בשנת 1943, כפי שנובע מאותו דוח, ובאותה הזדמנות, כאשר הופסקה פעולת המחנה, נתבקש קלטנברונר להורות לסגל המחנה שהועבר לשירות צבאי ביוגוסלביה כי ידעו לשמור על השתיקה לגבי מה שראו עיניהם ושמעו אוזניהם בחלמנו. מסקנה אחת מתבקשת, שסגל המחנה היה נתון לפקודתו של קלטנברונר, שהוא אשר נדרש לתת להם את הוראת השתיקה. הוא ולא ראש המשרד למשק ולמנהל. ואומנם כי כך היה הדבר, וכי סגל אותו מחנה היה כפוף ל-RSA, ידוע גם מהודעתו של אולנדורף ומתצהירו של בלובר. בידי ה-RSA היו גם ההחזקה והתפעול של אותן מסעיות סגורות, לתוכן הוטענו היהודים ובהם הושמדו בחנק על ידי גז פליטה. הזכרתי כבר כי רודולף הס מעיד כי לשם ביקור בחלמנו נזקק לרשות מאדולף איישמן. ועתה למחנות המוות אשר באזור לובלין. הנאשם מודה כי שלח לשם את יהודי המערב, ואילו בכך בלבד הודה, הרי הוא מודה בשותפות הפעילה בפשע בינו ובין גלובוצניק. משלוחי היהודים שהופנו למחנות אלה כיוון חולם, עליהם לא חלה כלל חובת הודעה ודיווח למשרד למשק ולמנהל, להבדיל מחובת הדיווח לגבי השילוחים לאושוויץ. אני עומד על כך כי בית המשפט יזכור שאיישמן טען כאן בעקשנות מרובה כי המחנות לא היו כפופים לא למשרד 4 ואף לא למשרד הביטחון הראשי של הרייך בכלל, אלא אך ורק למשרד הראשי למשק ולמנהל. ניסיון נוסף להרחיק מעצמו את אותן פרשות האימים. וגלובוצניק חויב לפי אותן הוראות
ת'737, ת'1399, לדווח ל4 על המשלוחים שהגיעו, ולא למשרד הראשי למשק ולמינהל. בהנחיותיו של איישמן מדובר על גירוש כולל, ובכלל זה ילדים וזקנים, ובמפורש נאמר שם שמפקד משטרת הביטחון בקרקוב, שיינגארט, ממשתתפי ועידת ואנזה, אחראי לקבלתם, וכי יחידותיו של גלובוצניק תטפלנה בדבר, ובגמר הפעולה לדווח ל4. אלה הוראותיו של אדולף איישמן. נוסיף לכך את עדותו של רודולף הס בפני בית הדין הצבאי הבינלאומי שמחנות בלזץ, טרבלינקה ומחנה שלישי וולצ'ק שלא ידוע לנו מה טיבו אשר הוא מזכיר אותו הופעלו על ידי יחידת מבצע מיוחדת של הסיפו. נוסיף את העובדה שווירט, מפקד מחנה בלזץ, נמנה עם אנשי הסיפו, ת'1295. נוסיף את עידוד ויסליצני, ת'58. נזכור כי גרשטיין סיפק את הגז המרעיל בשנת 42 לאחר שבדק את ההשמדה באזור לובלין דווקא ועל פי הוראת גינטר. נזכור את הדין וחשבון על הפירוק הסופי של המחנות שהגיש גלובוצניק אשר בו נאמר Aussiedlung ist erledigt und abgeschlossen, דהיינו נסתיימה עקירת היהודים, קרי נסתיימה המתתם ושוד רכושם. והרי עולה המסקנה הסופית שהמשרד למינהל ומשק לא הפעיל את מחנות המוות. לא אליו הודיעו על משלוח אנשים לשם, ולא אליו דיווחו מי שהגיעו האנשים. פרט לאושוויץ. ועל כך אדבר. וטענת איישמן בעניין זה אין לה על כן על מה שתסמוך. שורת מגעיו של גלובוצניק מפורטת אף היא בדברי סיכום בכתב שנגיש, וכדי לא להוגיע את בית המשפט לא אפרט הדברים ואומר רק כי הוא הודה במו פיו בשורת מגעים כאלה במשך תקופה ארוכה. ועתה לגבי אושוויץ. רודולף הס העיד גם בבית הדין הצבאי בנירנברג וגם במשפטו הוא כי לאדולף איישמן הייתה שליטה מוחלטת בגורל היהודים שנשלחו על ידיו, אלה שנקראו יהודי הטרנספורט, טרנספורט יהודים. נכון, אושוויץ הייתה שזורה באותם המחנות אשר ניהולם היה בידי המשרד הראשי למשק ולמינהל. ומפקד המחנה שעה שכיהן בתפקיד זה, אם מותר לקרוא לתפקיד כזה בשם כהונה, אמנם שר למרותו של פול,
אבל ההוראות לגבי גורל המגורשים לשם, קבלתם או שחרורם, המתתם לאלתר או לאחר זמן, כל אלה בידי הרשות המשלחת היו וכך נשארו עד סוף. זאת ידוע לנו מפיו של הס, וזה ידוע לנו מן ההוראות הרשמיות של המשרד הראשי למשק ולמנהל, המדבר אף הוא על הטרנספורטיות. איישמן הורה לדבריו של הס להחזיק את מגורשי טרזין במחנה המשפחתי באושוויץ, בפמיליינלאגר, במשך מספר חודשים. שמענו מיהודה בקון מה היה פשר אותה החזקה. מנגנון ההסוואה פעל שוב. המטרה הייתה שהללו יכתבו מכתבי הרגעה לקרוביהם, לפי נוסח שאנשי הגסטאפו הכתיבו להם. סיוע מלא עדותו של הס, תף 1356, עמוד 19 המודפס. איישמן פיקח אישית על המשלוחים ואף קבע את תאריך המתתם בגז. אינני אומר בזאת שהוא קבע לגבי כל יהודי בודד ילך לתא הגזים. בוודאי רבה מדי הייתה המלאכה בכך. אבל איזה משלוח ילך ישירות לתא ואיזה יושאר, איזה ילך למחנה משפחתי ואיזה לא, זה היה בידיו. פרט למקרים בודדים, כאשר גיזי פליישמן נשלחה לאושוויץ, היא נשלחה עם ההוראה R.U. ריקר unerwünscht. שיבתה אינה רצויה. קונרד מורגן, השופט החוקר של האס-אס, לאחר שביקר באושוויץ ובמחנות ההשמדה, הורה על המעצר של איישמן. והעד רייבסקי, עציר פולני שהועסק במחלקה הפוליטית, דהיינו מחלקת הרישומים של אושוויץ, העיד כי המשלוחים אשר הגיעו לשם, כל משלוחי היהודים, כולל הגנרל גוברנמאו, כאשר בית המשפט יזכור, צוינו כולם בסימן 4/4, תף 1356. איישמן עצמו הודה בפניכם כאן בישיבה 99 עמוד 7 כי הוא היה באושוויץ כ5-6 פעמים. הואיל ואין לי פרט לדבריו של הס, יותר מזה אסתפק במספר הזה אשר בא מפיו. מה הוא עשה באושוויץ? למה פקיד היסעים נוסע למחנה המוות הגדול? למה הוא צריך להיות שם 5-6 פעמים? אם הוא צריך לקבל רק מן המחנה הראשי למשק ולמנהל את הקביעה, אושוויץ בסדר, תשלח. מה יזכו להתבונן בנעשה באושוויץ אם גרסתו נכונה? אבל גרסתו אינה נכונה, כבוד השופטים. כפי שהוא אמר באותם הקטעים לזאסן, המכונים אצלנו
תיק 17, הוא היה בא לאושוויץ כל אימת שהיה מגיע משלוח גדול חדש, או כל אימת שצריך היה להסדיר בעיה נוספת. כאשר קטע שמן צריך היה להגיע, אז הוא הלך בעצמו לראות מה יעשה וכיצד ייקלט. זה פשר ביקוריו. כי לגבי הרכבת לוחות היסעים לא היה צורך לבקר שם, והרי הוא מודה במו פיו גם בחקירה המשטרתית וגם אישר לי זאת בחקירה הנגדית, כי הוא לא השתתף אפילו בישיבה אחת במיניסטריון הרכבות בקשר ללוחות ההיסעים. את זה עשה בשבילו נור. ולא רק מגורשי טרזין הוחזקו באושוויץ במחנה משפחתי כדי שיוכלו לשמש חלק ממנגנון ההסוואה הדיאבולי, אלא גם אחרים. זכורות לנו גלויות ולזה המפורסמות. שם גורשים נצטוו לשלוח לקרוביהם כאילו שלום להם. זכורים לנו המאמרים שנתפרסמו מעיתו של פריץ פיאלה הסלובקי, אשר ויסליצני ביקש אותו לפי הוראת איישמן להרגיע את אוכלוסיית סלובקיה, את היהודים ואת הממשלה. ופיאלה לאחר ביקור באושוויץ כתב כי מקום טוב הוא ונוח ואנשים שמחים בעבודתם וחייהם נוחים וטובים. וכאשר המוסד לחקר האבות האננרבה זקוק לשלדים למען האוסף בשטרסבורג, פונים אל איישמן. וכשנחקר סיברס במשפטו מדוע פנה אל איישמן דווקא בעניין זה, השיב כי המפקח הראשי על מחנות הריכוז גליקס הפנה אותו לאיישמן. ושוב נשאלת השאלה, מדוע סיברס יטיל את זה על איישמן? ואם אמנם נכונה גרסתו של הנאשם, מדוע סיברס יטיל את זה על מדוע סיברס יאמר כי גליקס הפנה אותו אל איישמן, כן. ולא אל גינטר ולא אל איש אחר? ואם נכונה הגרסה של הנאשם שכל זה לא היה בסמכותו, ושהוא הודיע מיד, אין לי חלק בעניין הזה, אין אני סוחר גולגלות ושלדים, מדוע סיברס פנה אליו כעבור מספר חודשים שנית באותו עניין, בכתב? וכך הייתה ההשתלשלות. סיברס ביקש גולגלות ושלדים לאוסף האנטומי. סיברס שוחח על המקרה עם גינטר. חלה איזו הפסקה אשר פשרה המדויק אינו ידוע לנו, אבל אנחנו יכולים להבין מתף 1363 כי דוקטור בגר, אשר טיפל בעניין זה בפועל בתוך אושוויץ, צריך היה להפסיק את פעולתו מפני שהייתה איזו מגיפה באושוויץ. ואז כעבור חודשים מספר מתחדשת הפנייה בכתב ואל איישמן דווקא. הנאשם מבקש לו כאן את מפלטו הרגיל
מול עומס ראיות כבד מנשוא. תפקיד סודי, הוא אומר. את זה הטיל מילר על גינטר. ומלבד הקושייה הכללית שכבר הצגתי אתמול, אם בכלל לא הייתה שייכות למשרד 4 עם אושוויץ, מה עניינו של מילר להטיל תפקיד גז, תפקיד אספקת גז או תפקיד אספקת גולגלות על מישהו, ויהי זה אפילו גינטר או מישהו אחר? מלבד שאלה כללית זאת, הרי מתנפצת הגרסה אל שתי עובדות שאין מהן מפלט. כאשר סיברס ביקש בעניין זה את עזרתו של דוקטור ברנט מראשי הרופאים של האס-אס, הוא העליט למכתבו טיוטת פנייה אל איישמן בעניין זה. וברנט פנה אל איישמן לפי הנוסח המוצע לו. האם נחשוב באמת שצמרת פיקוד האס-אס לא ידעה את העניינים ולא ידעה את הסמכויות, והיא פונה אל אדם צדדי שאין לו שום שייכות לדבר? ועד היכן מגיע הצורך לדקדק בפניות? מנסחים ממש את הנוסח אשר צריך לכתוב להוד מעלתו אס-אס אוברשטורמבאנפירר אדולף איישמן. כך ולא אחרת יכתוב לו. כך ולא אחרת הוא יספק לך את השלדים. וזו צמרת הפיקוד. לפיכך גרסתו כאן אינה מתקבלת על הדעת, והעובדה שסיברס חזר ופנה אליו בכתב מוכיחה כי הוא לא יכול היה כלל לומר לסיברס אין אני מוסמך לכך, כי אילו אמר כך לא היה סיברס חוזר ופונה לאיש. ולבסוף, כפי שמסתבר מן ההוראות של המשרד הראשי למינהל ומשק, לא גרעה העברת המחלקה הפוליטית מן ה-RSA אל מחלקת מחנות הריכוז מן הסמכויות המלאות של ה-RSA להוסיף ולשלוט בענייני משלוח עצירים ושחרורם ממחנות הריכוז. ת' 1278. ואילו הנחיות הקבע ת' 1280 לניהולם של אותם מחנות אשר מאת המשרד הראשי למינהל ומשק יצאה, מכילה הוראה ברורה לגבי היהודים. מן ההנחיות המפורטות עולה כי ישנם שני סוגי יהודים: יהודי המשלוח, הטרנספורט יהודן, ובמפורש נאמר שאותם שולחת 4ב4א קטן, יחידת משנה של איישמן, ויהודים הבאים ממעצר חסות, שוצהפט בפייל יהודן, שסימונם 4C2. אלה היהודים, כפי שידוע לנו מעדותה של ראיה קגן בישיבה 70 עמוד 12, אף היא יצירת אושוויץ, כלואה באותה מחלקה ארורה, אשר נעצרו בשל עבירות על תקנות עוצר, בשל שיחות בטלפון ציבורי בשעות אסורות, או בשל עבירה אחרת עליה נענשו בהעברה מיידית למחנה ריכוז. והמשרד למינהל ומשק ביקש בהנחיות הקבע שעל אלה ידווחו לו בדיו אדומה
כלומר אותם צריך לציין במיוחד. הם היו אסירים פליליים, וכפי ששמענו מפיה של ראיה קגן, לפי התפיסה הנאצית המעניינת, זכו אלה דווקא ליחס יותר טוב מיהודי המשלוח. ובדרך כלל אלה אשר באו כאסירים פליליים לא היו נתונים כלל לסלקציות. תאי הגזים היו מכוונים לטרנספורט יהודים בראש ובראשונה. ורודולף הס, מה הוא אומר? ת"90 עמוד 12 מודפס. יהודי משלוח זה היה הסימון לכל היהודים שנשלחו למחנה אושוויץ על ידי משרדו של איישמן, 4B4 RSHA. הודעות המשלוח נשאו את ההערה דלקמן: המשלוח מתאים להנחיות הקבע ויש להעבירו לטיפול מיוחד. עד כאן רודולף הס. טיפול מיוחד פירושו מוות. איישמן עצמו נוקש פעם בלשונו בחקירה. סליחה, האם יש לנו איזה מסמך שמכיל בדיוק את הנוסח הזה של הס? כן, ת"90. ת"90? ת"90 עמוד 12 מודפס. לא, אני מתכוון לכך. הס נותן פה נוסח של משלוח המיועד להשמדה. יש לנו הלא... התופסים. יש לנו מכתבים מצרפת למשל. שני תופסים, כן. לא, לא. לא בדיוק כך. לא, אלה הם תופסים אישיים, אדוני, כן. של יהודי מסוים אשר נתמלאו, כפי שראיה קגן מספרת, בתוך אושוויץ גופה. ויש חלק אשר מילאו העצירים, החלק העליון, הכולל את הפרטים האישיים מפיו של העציר, כמו שראיה קגן סיפרה, ואילו החלק התחתון, המכיל בין השאר את ציון היחידה המשלחת, היה ממולא על ידי הגרמנים, אנשי האס-אס אשר באותו משרד. הס מדבר על ההוראה אשר באה עם המשלוח כולו, כן. טוב, לא לגבי יהודי זה מבין. או אחר. הוראות כאלה אינן בידינו. אבל יש לנו מכתבים, למשל אלה החתומים על ידי רטקר או מצרפת, כן. או מסמכי דוסלדורף. שאלתי הייתה אם איזה מהמסמכים האלה מכיל את הנוסח הזה שנותן הס. מדובר שם על המשלוח הזה יצא מתחנת רכבת זו וזו. אני אינני זוכר, אבל אני אבדוק את הדבר עוד פעם. גם חבריי אומרים שלא זכור להם, אנחנו נבדוק עוד פעם. כן. מכל מקום, אדוני, אינני חושב שבנקודה זאת יש מקום שלא להאמין להס. אני מבין שבית המשפט שואל אותי לסיוע לדבריו של הס, כן, אבל אני אומר שאין כל סיבה, ואני עוד אדבר בסוף דבריי על הערכת העדויות, בוודאי באותן נקודות אשר בהן אחד מפושעי המלחמה רוצה לנער מעצמו אשמה, רצוי מאוד לחפש סיוע לדבריו, ובפרט אם הוא רוצה לגולל עניין אשר מייחסים לו ישירות לאיש אחר, אז צריך באמת לראות אם דבריו עומדים במבחן מכלול הראיות. אני אדבר על זה. אבל פה הרי לא חשוב אילו הס היה אומר ההוראה הייתה באה מהמשרד הראשי למנהל ומשק, או אילו היה אומר היא באה ממילר, או מקלטנברונר או ממישהו. מדוע איישמן? ויש גם עובדה שלילית, כבוד השופטים. אין אף ראיה אחת המצביעה על ההפך. אין אף עדות אחת, מלבד דברו של הנאשם, העומד בעניין זה יחיד
ללא כל סיוע ומשענת שמישהו אחר הורה. אינני יודע איזה משקל יש בפני בית משפט זה לסיבות אשר הניעו את בית הדין הצבאי בנירנברג לזכות את פול מן האחריות הישירה להמתה, וכמובן לא נוכל להסתמך במסקנה הזאת מפני שזה היה בית משפט אחר ומפני ששם הובאו ראיות כפי שהובאו, ואין אנחנו יודעים מה התביעה הכללית הוכיחה ומה יכלה להוכיח אז, אבל זו בכל זאת עובדה. פול נידון למוות על ניהול מחנות הריכוז ואף הוצא להורג, אבל מאשמת מתן הפקודה להריגה ישירה הוא זוכה. איישמן עצמו נוקש פעם בלשונו וסיפר כי כשהיה ברצונו להיטיב עם מיודעו היהודי שטורפר, נסע במיוחד לאושוויץ, ת37 עמוד 224, וכשראה את שטורפר בעוניו ומרודו רשם בספרי אושוויץ הערה אשר הבטיחה לשטורפר תעסוקה בניקוי שבילי החצץ במחנה. בית המשפט יזכור כי חקרתי אותו על עניין זה בישיבה 99 עמודים 7-9, ומשעמד על הסכנה הנשקפת לו מן המסקנה שבכוחו לצוות על הנעשה בתוככי אושוויץ, אמר כי קיבל מאת מילר את הרשות להתערב לטובת שטורפר. ומשנשאל מניין למילר הסמכות להתערב, שהרי לפי גרסתו לא היו ל-RSA כל סמכויות במחנות הריכוז, הוסיף כי מילר צריך היה לקבל על כך הסכמתו של גליקס, המפקח הראשי של מחנות הריכוז. ובכן, איישמן רוצה שנאמין בכך שהוא נוסע במיוחד לאושוויץ כדי להקל גורלו של יהודי, ולשם זה הוא צריך להיות שם אישית, והוא מטריח את ראש הגסטאפו, וראש הגסטאפו פונה אל המפקח הראשי של מחנות הריכוז כדי ששטורפר לא יצטרך לעבוד עבודת פרח באושוויץ, אלא יוכל לנקות את שבילי החצץ. הרי הדברים מובאים עד אבסורד וגיחוך ממש, כשרוצים לתרץ על ידי דברי כזב את אשר אינו ניתן לתירוץ, דהיינו מה שיצא מפיו מפורשות, סמכותו הברורה והמובהקת להורות על גורלם ותעסוקתם של יהודי המשלוח. ומי שהייתה לו סמכות להורות כי יעשה עציר עבודה קלה יותר, הייתה לו סמכות הוראה בכלל. כי אחרת מה עניינו של איישמן לרשום רישומים במסמכים האישיים של עציר במחנה? ואם נאמין לגרסתו, אז הס צריך היה לקבל מגליקס את ההוראה שיבוא איישמן, ואיישמן ירשום הערה, ולפי זה גליקס, ולפי זה הס צריך לפעול לגבי שטורפר. כבוד השופטים, שם היו רבבות אנשים. זה היה בית חרושת עצום. לפי הדין וחשבון הפולני של יאן זן היו 39 מחנות לוואי לאושוויץ. כוח הקליטה עלה על 100,000 איש. אז הוא רוצה שנאמין לו כי בעניין יהודי אחד
ותכף אגיע לגורלו של אותו יהודי, כך הייתה הפרוצדורה בטיפול. מה עלה בסופו של שטורפר? מספר לנו איישמן. הוא אומר שגינטר גרם להוצאתו להורג באושוויץ יחד עם אפשטיין ועם אדלשטיין. ושוב נשאלת השאלה, אם גינטר ממלא המקום של ראש המחלקה, אשר אין לו יותר סמכויות ממנהלה לכל הפחות, אם הוא מוסמך לצוות על הוצאה להורג, הרי שגם לאיישמן הייתה אותה סמכות. וכששאלתיו אמר, כן, נכון, מן הסתם קיבל לכך אישור ממילר. ומנין למילר הסמכות? על זה אין מענה. קסטנר כותב בדוח שלו, דוח ועדת ההצלה ת/1113 בעמוד 47. איישמן אמר לי, אם ברנט לא יחזור תוך 3 ימים, אני מפעיל את התחנה באושוויץ. והנזי ברנט אמרה כאן בישיבה 58 עמוד 32, איישמן אמר לי, תלגרפי לבעלך שאם לא יחזור מה עניינו של פקיד הרכבות מברלין? שאין לו כל קשר לגנרל גוברנמן עם אוסטי, אשר בתוך הגנרל גוברנמן פעלה. וכך כשאנחנו מצרפים אחת לאחת את מעמדו הכללי אשר עליו דיברתי אתמול, שעליו דיברו העדים שלנו והעדים שלו ללא חריג לגבי פולין, את עמדתו המרכזית לגבי ההשמדה כולה בכל הגזרות, ויסליצני, הס, מילדנר, הופמן. כשאנחנו מביאים בחשבון את מה שהוא אמר על ביקוריו אצל גלובוצניק, את אותם השרידים שנותרו בידינו מן הפעולות בפולין, את העובדה שהוא ראש המחלקה היהודית בגסטאפו, אשר גם בתוך הגנרל גוברנמן צריכה לפתור את הבעיה היהודית, ואפילו את זה שהוא מביא פקודות ולו גם רטרואקטיביות לגלובוצניק, המאפשרות לגלובוצניק לחשוב אהרוג יהודים, יהיה מי שייתן לי כיסוי, אעבור על כל מכסה, אני אקבל על ידי איישמן את הכתב הרטרואקטיבי. הרי לנו תמונה המכניסה אותו לא רק כקושר, אלא כמסייע ממש. ואם אין מסמך אשר מדביק את שמו למבצע ריינהרד, ועל כך נשאלתי אתמול לכבוד אב בית הדין, הרי יש לנו מכלול הראיות כולן, אשר מולן עומד שוב דברו הוא בלבד. אני עובר לפרק ההונגרי.
תאוות הנאצים להשמיד את היהדות עד תום מזדקרת מחדש בפרשת הונגריה. שהרי הונגריה בת ברית לוחמת ונאמנה במחנה הציר הייתה, ולא היה כורח צבאי או מדיני מכריע שטבע להשפיל את בת הברית, להיכנס לארצה, להכתיב לה באיזו ממשלה תבחר ולהשתלט עליה כליל. יש יסוד להאמין שהסיבה הסופית לכל אלה הייתה הרצון לשים יד במישרין על יהדות הונגריה. מכל מקום, מטרה זאת סומנה רשמית במסמכים של מיניסטריון החוץ הגרמני. לא שחלילה שפר כל כך חלקם של יהודי הונגריה לפני כן. הם היו נתונים בצוות הגזרות, החוקים האנטי-יהודים וההגבלות עוד לפני מרץ 44. השראת כל אלה באה מברלין. וכבר מאז 1938 הוכיח השלטון ההונגרי את הליכתו בתלם בכך שחוקק את החוק להחזרת שיווי המשקל החברתי, בחקיקה נוסח חוקי הגזע הנירנברגים, ובסדרת חוקים כלכליים שהיו מכוונים לרושש את האוכלוסייה היהודית. באמצעות צירי הפרלמנט ההונגרי ממפלגת צלב החץ, אשר תבעו להעביר את יהודי הונגריה למחנות עבודה ולגטאות, כפי שאנו למדים ממכתבו של מיניסטריון החוץ הגרמני לאיישמן. הוא הוחזק כמובן כל הזמן בתוך העניינים. לבסוף הוצג הדבר על ידי היטלר עצמו כעניין חיוני ממדרגה ראשונה לרייך. יחידות גרמניות נכנסו להונגריה, אך המסע נגד היהודים הוכן בהקפדה לפני כן, עוד לפני הימים בהם שוחח היטלר עם הורטי על ההכרח בפתרון הבעיה היהודית בהונגריה, עוד לפני הדיקטט בארמון קלסהיים. כבר אז השלים איישמן במחנה מאוטהאוזן את הקומנדו המיוחד שלו, שמטרתו לכלות את יהדות הונגריה. ולאחר שחזר הורטי לבודפסט מפגישתו עם היטלר, בא אליו וזנמאייר נציג הרייך והודיע לו שהוא וזנמאייר ירכיב עכשיו עם הורטי את הממשלה ההונגרית החדשה. באותו יום נכנס איישמן עם הזונדר איינזץ-קומנדו הקרוי על שמו להגשים את אחת המטרות העיקריות של ההשתלטות הגרמנית. היחידה כללה את עוזריו הראשיים. הוא מנה את שמותיהם: תלייני יהדות אירופה בכל הארצות. מטרת שליחותו הוא מגדיר בחקירה במשטרה כך, ת37 עמוד 1879: גירוש ופינוי מזורזים של כל יהודי הונגריה לאושוויץ. ובמקום אחר, עמוד 3117,
פקודת הרייכספירר הייתה גירוש כל יהודי הונגריה, לסרוק אותם ממזרח למערב ולשלוח אותם לאושוויץ. זאת הייתה הוראת הקבע. בחקירה לא חזר בו אלא מן המילה אושוויץ. ופה בבית המשפט הוא אומר, נכון, הוראתי הייתה לגרש, אושוויץ עכשיו כבר אינני זוכר, זה לא היה רק אושוויץ. הדוקומנטים מראים שאחדים נשלחו גם לאוסטריה. פה הייתה דרושה מהירות, לבל יחזור הביזיון של מרד גטו ורשה מפניו חששו. על כך כתב קסטנר בדין וחשבון שלו, כי זאת הייתה אחת המטרות. תף 1113 עמוד 36 למעלה. על כך סיפר איישמן עצמו כאשר דיבר באופן חופשי באוזני זסן. חקרתיו, ישיבה 103 עמוד 3-4. לכן נשלח להונגריה האומן בעצמו, כמו שהתבטא הימלר ומילר. כיום אין הוא רוצה עוד בשום אופן בתואר הזה. המסמכים אינם מתארים נכונה את האומן, כך השיב לי בחקירה, והביטוי הבווארי של מילר על האומן ניתן כיום לפירושים שאינם מתאימים לניב החיילי. זה דברו של איישמן בחקירה. לכן אולי ליתר ביטחון הוא מכחיש הפעם את אשר לא הכחיש בחקירתו המשטרתית, דהיינו כי בכלל זכה לתואר הזה בקשר לשליחותו בהונגריה. איזה מין אומן כבר ראיתי שם, הוא אומר, את זה מוכיחים המסמכים. קציר הדמים של כ500,000 נפש כנראה אינו מספיק עוד. פרשת ההטעיה והכזב החלה מיד. נציגי היהודים כונסו למחרת יום ההשתלטות, ואיישמן שכפר תחילה בחקירה הראשית בכך שהוא בכלל הורה על זימון הנציגים היהודים, טען כי אינו קשור בכלל במה שאירע באותם ימים ראשונים, כי קרומאי וביסליצני לא היו כפופים לו אז. הודה לבסוף כאשר הצגתי בפניו את עדותו של קרומאי עצמו, כי אמנם הוא אשר הורה לכנס ישיבה זאת. ישיבה 103 עמוד 5. פרוידיגר סיפר לנו מה קרה שם. קרומאי ביקש שהיהודים יבינו שיש הכרח כי בזמן המלחמה תבואנה אי אלה הגבלות, אבל בסוף יבוא הכל על מקומו בשלום. ואם היהודים רק ידאגו לשקט, ימסרו את המסמכים המתארים את כל הקהילות ואת פעיליהן, אם ישתפו פעולה, הכל יהיה בסדר. הנימה הייתה מרגיעה לחלוטין. אולם מה יארע במקרה של סירוב לשתף פעולה, את זה סימל חייל האס-אס שעמד באקדח שלוף מכוון לנציגים היהודים בכל שעת הפגישה הזאת. ויסליצני והונצ'ה אף הם היו שם. ואחר כך נכנס האומן בעצמו למגע עם נציגי היהודים.
ב-31 למרץ הוא ציווה להם להתייצב בפניו, הפעם בפניו ישירות. מצויים לנו שני דוחות מאותה פגישה, והנאשם לא כפר בנכונות המסמך. ת'1156, ת'1157. הוא הודיע שירכז את כל ענייני היהודים בהונגריה, אך יהיה מוכן לתת למועצת הזקנים מקצת סמכויות שלטון. עליכם לצוות על היהודים, אמר. תגמרו כבר עם ההשקפות הליברליות שלכם, של קבלת ייפוי כוח מאת היהודים. בכל אופן, היהודים יישלחו לעבודה, הצהיר. אינו מוכן להגיד אם זה יהיה דווקא בתוך הונגריה, אך מוטב שהיהודים יתנדבו לכך. אם לא, ילקחו בכוח. ומעתה אסור ליהודים להעתיק מקום מושבם ללא אישורו. ותכסיס ההטעיה נמשך כמו שנעשה בגטאות, במצודים ועל פתח תאי הגזים. איישמן הוסיף ואמר, זה רק לתקופת המלחמה. אחר כך יחזור הכל לקדמותו כרגיל. אבל באה מיד התוספת. צריך לשתף פעולה, כי הוא שמע שבמקומות בהם היהודים לא שיתפו פעולה, היו גם אי אלו המתות של יהודים. לכן זה לא כדאי. אין לנו הרבה כוח אדם, אמר. לא נוכל להעמיד עליכם מפקחים רבים. במקום שתהיה התנגדות, נשתמש בכוח, ותהיינה המתות. רצוי שאתם, מנציגים היהודים, תפרסמו את הדברים בפומבי, כדי שכל היהודים ידעו זאת. יש לו כבר ניסיון רב בענייני היהודים, אמר, והוא ידאג שיצייתו לו, ובל יחשבו שיכולים לרמותו אם מישהו סבור כך, בידיו ייפול. כאמור, הודה איישמן בחקירה הנגדית כי פרוטוקול אותה ישיבה בה נמסרו פרטים אלה משקף באופן כולל נכונה את אשר נאמר והושמע. דברי חלקות ואיומים שימשו גם פה בערבוביה. מצד אחד הבעת רצון שהייצור התעשייתי יוגבר, רמז לכך שמתכוונים להשאיר את היהודים בחיים. אף הבטחה נתן שישמור מכל משמר את חיי היהודים, והציע לדבר איתו גלויות, הואיל ואף אני מדבר גלויות. כבוד השופטים, הוא סיפר לנו כאן כי את מנגנון ההטעיה אשר הפעיל כלפי היהודים לפי הוראה הפעיל. אבל צריך אדם להגיע לידי הזדהות גמורה עם שיטות תחבולה אלה, עם מרמה וכזב מסוג כזה, כדי להשמיע באוזני הנציגים היהודים שהוא יודע כי למוות האנשים אשר הם מייצגים אותם מיועדים. לומר להם, אני מדבר איתכם גלויות, אני גלוי לב, דברו גם אליי גלויות. כך לא עושה אדם אשר מפעיל מנגנון הסוואה, הטעיה, כחש ומרמה מתוך פקודה בלבד. כך עושה אדם השקוע כולו עד צוואר במ"ט שערי טומאה.
המזדהה הזדהות נפשית גמורה ומוחלטת עם התפקיד שקיבל על עצמו, עם המלאכה הבזויה והרצחנית שלו. הוא הודיע לנציגים היהודים כי הוא מעוניין בספרות עברית, כי הוא שומע עברית טוב יותר מהם, הרי מעין מחמאה והתעניינות, ובאותה נשימה הודיע שיקצור בלי רחמים כל מי שיעמוד בדרכו, כך נאמר בדוח. ולאחר שדיבר כך עם יהודי הונגריה וטיבל הבטחות מרמה עם איומי רצח, נשלח שליחו נובק, כפי שהוא בעצמו מודה, לווינה לתכנן את הילוך הרכבות מהונגריה לאושוויץ. ובכן הוא מודה במו פיו שהשתלט בכוח, באיומי טרור, בהבטחות מרמה על יהדות הונגריה. וכל סיפורו שהוא בא לשם כדי לדווח על לוחות היסעים מתמוטט כליל. הוא כפר גם בתוקף שקיבל לידיו אסירים יהודים מידי השלטונות ההונגריים, אכן רשום הדבר מפורשות בדין וחשבון ההונגרי הרשמי של קצין הקישור שלו, פרנצי, ת' 1165 סעיף 3. הוא עצמו אמר לפרוידיגר שהוא האחראי לגטואיזציה של היהודים בהונגריה. כאן ואילך השתלט איישמן וכנופיית מרעיו על החיים היהודים בהונגריה באמצעים ובדרכים שתוארו בפרוטרוט בדוח קסטנר ובעדות פרוידיגר. מן הדוחות ההונגריים ידוע כי הדבר נעשה תוך שיתוף פעולה מלא עם שלטונות המדינה ההונגרית ובאמצעותם. על השיתוף הגמור שבינו לבין הפושעים אנדרה ובקי שמענו מפי העד דוקטור פרנץ. על כך דיווח גם בסיפוק וברצון שגריר הרייך ויזנמאייר לברלין. לכבוד האישור שניתן על ידי הממשלה ההונגרית להתחלת המבצע, ערכו להם הללו משתה קטן. שיתוף הפעולה השתרע גם על ניסוח החוקים האנטי-יהודים, איסור נסיעה, הוצאת יהודים ממקצועות מפרנסים, החרמות רכוש, החרמות בתי חולים, גטואיזציה ועוצר. בעלי הידע של ההסדה עזרו בכל אלה, שהרי כבר ידעו את המלאכה בעל פה. הכל הלך כאן בתהליך מזורז, גזירה רודפת את חברתה, וכל שלבי החיסול רוגזו והונחתו על ראש היהודים בסדרת מהלומות. ובינתיים עסק האומן גם בהבטחת קיום החלק השני של שליחותו, הקליטה באושוויץ. הייתה זו מעמדה כבדה אפילו על מחנה זה, לקלוט את כל ההמונים הללו, diese alle Juden zu verkraften, כפי שהתבטא בהודעתו במשטרה. לכן, כפי שאנו יודעים מדבריו, צריך היה לקיים מגע עם אושוויץ באופן מיוחד. נסע לשם, ולאחר ההתחמקויות הרגילות בעדותו, הודה לבסוף
שנסע בכדי לוודא את קליטת המספר אשר אושר לגירוש. רודולף הס העיד במשפטו כי איישמן הסכים מלכתחילה לקבל את השליחות בהונגריה רק בתנאי שאושוויץ תוכל לקלוט את כל המשלוחים אשר הוא יפנה לשם. ולשם כך ערך תחילה ביקורת באושוויץ. האומן קבע שם את הסדרים בקשר לשריפת הגוויות. התרעם על כך כי לא הוקמה מסילת ברזל צדדית אשר תאפשר יתר יעילות. ולאור הדרישות שלו לפעילות מוגברת באושוויץ, הוחזר הס לפקד על המחנה, לאחר שהוא עבר כבר מפיקוד זה, כדי שהוא אישית יגבר על הקשיים, וכדי שיוכל להדביק בקצב ההשמדה את קצב הגירושים של איישמן. בין השניים הייתה התמקחות על מספר הרכבות שתוסענה. כשאיישמן דורש יותר והס מסכים לפחות, ולבסוף נקבע ההסדר המוסכם. הס מוסיף שאיישמן הגיע אישית עם המשלוח הראשון. בחקירתו הנגדית אמר איישמן כי אינו זוכר אם הגיע עם המשלוח הראשון, אבל עם אחד המשלוחים הראשונים הגיע. ישיבה 104 עמוד 1. איש מיוחד מיחידתו היה נוכח בזמן הריכוז וההטענה של האומללים. הנאשם רוצה לצמצם תפקידו של נציגו זה לפיקוח על כך שבמשלוחים לא ייכללו יהודים נתיני חוץ חלילה. לכך הרבה לתת דעתו. אך שוב אין לשקר רגליים, כי כפי שאישר וזנמאייר במברק למיניסטריון החוץ שלו בברלין, הוטל תפקיד זה על איזה פקיד מהשגרירות הגרמנית. תף 1188. איישמן סיפר לזסן כי הוא היה אחראי לכמה מאות אנשי משטרת הסדר אשר פעלו ועסקו בכל סידורי ההסעה לאושוויץ. לפיכך הוא אחראי גם לסבלם הנורא של המוטענים בדרך, הסבל אשר תואר כאן, כמו שהוא אחראי לגורלם בתוך אושוויץ פנימה. מסע ההטעיה נמשך. יהודי הונגריה החלו לקבל מן המגורשים את גלויות ולזה הידועות. בהן הודיעו הקרובים ששולחו לעבודה כביכול, כי שלום להם. פרוידיגר גילה כי מתחת למילה ולזה היה כתוב אושוויץ בגלויה. ושאל את קרומאי, וקרומאי השיב לו, מר פרוידיגר, אתה איש פיקח, לא צריך לראות את הכל. שמענו מפיו של פלדי כי הוא עצמו נצטווה לכתוב גלויה כזאת באושוויץ לאחותו. והרי היא מוצג בפניכם. תף 1151. איישמן לא הכחיש שהפעיל את מנגנון ההטעיה והכזב. זו אחת הדוגמאות של השיטה. ופעולתו נשאה פרי. ההונגרים נתנו את היהודים. נמצאו כלי הרכב. אפשר לתאר לנו באיזה מאמץ עליון, בשלבי
המלחמה המכריעים של אותם הימים, כאשר גרמניה הנאצית לחמה על נפשה בכל החזיתות. באיזה קשיים צריך היה האומן להתקל כדי להשיג את הרכבות הללו. ואפילו את האנשים הבודדים שניתנו לו. כשכל קרון היה דרוש לחזית, כשכל איש היה דרוש עליו. אך מיני וביה עוד הספיק איישמן לבצע את גירוש רכבת קישטאץ'. הוא סיפר לנו שיש לו איזה זיכרון מעורפל על רכבת שיצאה והוחזרה. שאר הפרטים, הוא אומר, לוטים אצלו בערפל השכחה. ושוב הציע לנו עזרתו בשחזור המסמכים. אך הראיות מדברות בעד עצמן ואין לנו צורך בעזרה זו. גם כאן התנהל המאבק, הדו-קרב, כפי שכינה זאת פרוידיגר, בין הורטי לאיישמן. למרות האיסור של הורטי, פיתה איישמן את הז'נדרמריה ההונגרית לשתף עמו פעולה בביצוע הגירוש. גרל אמר בתצהירו שאיישמן ביצע גירוש ממחנה הונגרי על ידי טריק, ובעדות שנגבתה ממנו, והוא היה יועץ השגרירות הגרמנית בבודפשט באותם הימים, בעדותו בגרמניה בקשר למשפט זה, בה בולט כי הוא מנסה לעזור מעט לנאשם, נאלץ לומר את הדברים הבאים. אני מצטט מעדותו, עדות 5 עמוד 4 למטה. נודע לי פעם באופן רשמי כי יחידת המבצע המיוחדת ביצעה גירוש מסביבות בודפשט מאחורי גבם של השגרירות הגרמנית וצמרת הממשלה ההונגרית, ותוך שיתוף פעולה עם הז'נדרמריה ההונגרית ומזכירי המדינה במשרד הפנים, וזאת בניגוד להסדר שהיה קיים אז בין הממשלה הגרמנית והממשלה ההונגרית. עד כאן גרל בעדותו. מעשה גירוש קישטרצ'ה הוא אחת ההוכחות ללהיטותו של איישמן להביא להשמדת יהודים בכל התנאים ובכל האפשרויות, ואפילו שלא בהתאם לרוח ההוראות שקיבל, ובלבד לא לעבור על כתבן במפורש. זכור לנו מעדותה של גברת סנש ועדויותיהם של פרוידיגר וברודי כי איישמן הגניב את הרכבת הראשונה מקישטרצ'ה. דוקטור ברודי, אסיר קישטרצ'ה, שמע את הדבר ממפקד המחנה ההונגרי ווז'דינה. לברודי הייתה זכות לנסוע מן המחנה לבודפשט כפי המסמך שהגיש לכם. הוא נסע מיד העירה, הודיע למנהיגים היהודים, הציע להתערב אצל הורטי. בדחיפות הופעלו הקשרים וההשפעות באמצעות אנשים שונים ובעיקר דוקטור פטר. הורטי התערב. ההשתדלות המיידית של היהודים נתנה את אותותיה, הרכבת עוכבה בדרך בשטח ההונגרי והוחזר. הייתה צהלה ושמחה, אומר פרוידיגר. אך לא איש כאיישמן ירפה. הוא השתולל, צעק על גבור יאנוש, איש הקשר של הוועד היהודי בשצף קצף, איך היהודים מעיזים להתערב בעניין כזה?
ולאחר מכן עבר לפעולה. כעבור יומיים כונסו כל הנציגים היהודים במשרדו של איישמן במלון מז'סטיק. הונצ'ה החזיק אותם מ-10 בבוקר עד שקיבל קריאת טלפון בערך ב-7 בערב. תגובתו לדובר עמו בטלפון הייתה: טוב, טוב מאוד. זאת שמעו היהודים, ואחר כך אמר להם: עכשיו תוכלו ללכת. דוקטור ברודי היה בקישטרצ'ה, והוא סיפר לנו איך זה נראה מבפנים באותן השעות. נובק, שליחו של איישמן, הגיע למחנה, הודיע לבוז'דינאי שאיש לא יצא עוד מהמשרד, שאסור להשתמש בטלפון, ושאיישמן לא ירשה כי פקודותיו תופרנה אפילו על ידי העוצר הורטי. ואחר כך החלו אנשי האס-אס לזרוק את היהודים בברוטליות למכוניות, ביניהם חולים וזקנים. אנשי האס-אס אמרו כי הנכים יכולים כבר להשאיר במקום את משענותיהם, עגלותיהם ומקלותיהם, כי לא יזדקקו להם עוד. ואחר כך החל מיקוח בין ווז'דינאי ונובק. האם ילקחו רק האנשים שהיו כבר ברכבת הראשונה והנמצאים במחנה? או במקום 280 היהודים שתוך אותם היומיים הועברו למחנה אחר, ילקחו 280 אחרים. נובק עמד על המכסה השלמה, 1,500 נפש, אחד לא יחסר. לבסוף ויתר וגורשו רק 1,220. ברודי מוסיף: שמחנו על הצלת ה-280 האלה. על כך שמחו יהודים באותם הימים, אבל גם שמחתם זו לא ארכה. למחרת היום נודע ממחנה שוורבר כי ה-280 נלקחו משם. ווז'דינאי עזר לברודי להתחמק מן הגירוש, והוא פנה מיד לבודפסט. במשרדי הוועדה היהודית לא מצא לתימהונו איש. בלילה התקשר עם פטה ושטרן, אך זה כבר היה אחרי הטוב, טוב מאוד של הונצ'ה. הרכבת עברה כבר את הגבול ההונגרי לעבר אושוויץ ונשאה את קורבנותיה, ביניהם את בעלה של גברת רייש, שכתב לה את המכתב והגלויה המזעזעים. נובק ביצע את הגירוש הזה. תמונתו זוהתה כאן על ידי ברודי, על ידי ברנט ועל ידי איישמן עצמו. נובק איש יחידת איישמן היה. לפי פקודתו פעל. למחרת היום אמר ויסליצני לפרוידיגר: וכי חשבת שאיישמן יסכים ששוטה זקן זה הורטי יחזיר לי את הרכבת? ואיישמן כשנחקר על הפרשה, מה הוא אמר? גם אם נניח שכל זה נכון, הוא אומר, יש דבר אחד שאינו מובן לי, עניין המסעיות הללו בקישטרצ'ה. הרי לא עמדו לרשותי מסעיות. לשאלת בית המשפט הודה כי לז'נדרמריה ההונגרית היו מסעיות מספיק, ולפיכך הוסרה כבר התמיהה. פרשה זו של גירוש קישטרצ'ה שופכת את האור הנכון על האיש ועל פועלו. התאווה לשלוח יהודים למוות גם כשאינו מצווה על כך אותה שעה, הנוקשות לבצע המשימה על אף כל מכשול וקושי, היוהרה כי דברו יקום ויהיה, זהו איישמן האמיתי.
כפי שתיארו אותו העדים שבאו עמו במגע, כפי שתיארו אותו שותפיו לפשע, כפי שעולה דמותו מן הראיות שבכתב ובעל פה. לא לחינם הוא הציג את עצמו בפני יואל ברנט כדרך שהציג, כפי שסיפר כאן בעדותו מסר ברנט דברים כהווייתם. לא אכחיש כי זכאי היה לאמץ לעצמו את התואר של משמיד יהדות אירופה. אלא שכאשר מובא הוא לדין, יודע איישמן המומחה להסוואה, לפיתוי ולמרמה, להשתמש באותם סממנים בהם השתמש בשנים ההם, ולדבר בבית המשפט בלשון אחרת. תחילה הוא מתחסד בחקירה המשטרתית ואומר כי ילדים יהודיים לא גורשו מהונגריה, ואפילו טוען שהגיע לידי חילוקי דעות בינו לבין השלטונות ההונגריים בעניין זה. זה אחד השקרים מהם צריך היה להיסוק בחקירה הנגדית. הוא הודה כי הילדים גורשו עם הוריהם, ושמענו מפיה של הנזי ברנט כי כאשר התחננה בפניו על נפש הילדים ואמרה לו האין לך ילדים שאתה חסר רחמים כל כך, גער בה וציווה שלא תחזור אליו יותר. קראנו בדוח קסטנר שבבודפסט אמר איישמן שאפשר להטעין יהודים רבים מקרפטורוס בקרונות, מפני ששם יש משפחות מרובות ילדים, והילדים תופסים הרי רק מעט מקום בקרונות. על כך העידה גם הנזי ברנט. אנחנו נפסיק ל-20 דקה. אתם רציתם לראות אותנו בלשכה, בבקשה. בית משפט!
לא. נתתי לסידור 3 סטים, מה לא רוצה? בסדר. אתה רוצה העתק, איך אומרים, with compliments? רגע, אני לא חושב. עשית בכל השפות? לא, צרפתית לא. זה דפני קנן. באנגלית? השארתי משהו בקשר לרבעון דף. זה לא שלי. לא חושב שמי, בצרפתית לא. אני רוצה להודיע על סדר הישיבות להבא. לפי בקשת באי כוח הצדדים, לא תתקיים ישיבה היום אחרי הצהריים. היועץ המשפטי יסיים את טיעונו בישיבת הבוקר מחר. אחר כך תחול הפסקה עד יום שני, והסניגור כנראה יתחיל וגם יסיים את טיעונו ביום שני על כל פנים. כנראה גם כפי שהוא הודיע לנו בישיבת הבוקר של יום שני. בבקשה. ועתה, שופטיי ורבותיי, לעסקה המפורסמת דם תמורת סחורה.
משא ומתן על הצלת חיי יהודים תמורת תשלום כספים ומסירת נכסים לאס-אס התנהל בכמה דרכים. דוח קסטנר מדבר על כך באריכות, ובסיכום שבכתב ימצא בית המשפט את המובאות להשתלשלות המפורטת. פרוידיגר העיד בפניכם על המזוודות מלאות כסף ותכשיטים שנמסרו לגרמנים. זאת אישר גם קרומאי כשנחקר בגרמניה. בשלב מסוים ראה הימלר, אם מיזמת עצמו ואם בעצת אחרים, את האפשרות לנצל משא ומתן זה למטרות אישיות ומדיניות, ובפרט שהדבר ייתן לו אפשרות לבוא במגע עם בנות הברית המערביות. על כך העיד גם קלטנברונר שבעניין זה אין סיבה לפקפק במהימנותו, באשר אינו אומר דבר זה להגנת עצמו, והוא מוסיף: מרגע זה ואילך אבד חינו של הימלר לחלוטין בעיניו של היטלר, כי מעשה זה הזיק ביותר לענייני הרייך בחוץ לארץ. על כך העיד אף שלן. ראיות אלה תומכות בגרסה אשר בשע נתן לכל העניין מיד אחר המלחמה, בחקירות שהתנהלו בנירנברג, וכן לעדותו במשפט זה שנגבתה בברמן. אין בשר מסתיר כלל כי ההוראה שקיבל מהימלר הייתה: תבטיח ליהודים מה שתרצה, מה שנקיים זה עניין אחר, וכי העסקה הייתה מכוונת בראש וראשונה למטרה הפוליטית של הימלר. לכן, כפי שידוע לנו מדוח קסטנר, ראה בשר הישג גדול וחשוב בכך שהוא הופגש עם מקללנד, נציגו של רוזוולט. משום כך ניסה אז בשר לפאר ולרומם את הימלר ולתארו גם בפני קסטנר כאיש אמונים וכמעט כמגן היהודים נגד מזימות קלטנברון. לכן הוסתר כידוע דבר העסקה מעיניו של מיניסטריון החוץ הגרמני, וריבנטרופ שאל ברוגזה את שגרירו בבודפשט מה כל העניין הזה שנודע לו מרדיו לונדון, חודשיים אחרי שיואל ברנד יצא לדרך. ואז השיב וזנמאייר מתוך מבוכה גלויה בלשון התנצלות ותירוצים את מה שהשיב בהסתמכו על וינקלמן ועל גרל. מיניסטריון החוץ הגרמני לא ידע גם על משלוח הרכבת של הפרומיננטים לברגן בלזן, ובתרשומת המיועדת לריבנטרופ הוסבר כי עניין זה הוטל על ידי הימלר על איישמן. איישמן קיבל הוראה לנהל את המשא ומתן, כנראה כדי להעניק לו ממשקל ניסיונו האישי המתאים בטיפול ביהודים, אך הוא לא הוכנס בסוד המדיני של העסקה, אשר נראתה לו בלתי רצויה ומוזרה, וטיפל בה אנוס על פי הוראה. בחקירה המשטרתית אמר כדברים הבאים: ההוראה נתן הימלר. ממי בא הרעיון? מבשר או מהימלר או ממני, או שנתגבש בדרך אחרת? אינני יודע. באותה חקירה אמר עוד שאינו נזכר כלל בשיחה עם ברנד, וכי אין לו כל נקודת אחיזה לאפיזודה הזאת, וכי מצידו הוא לא יכול להיות כלל אחראי לעניין כזה. וכזאת אמר גם לזאסן בקטע
אשר הושמע בישיבה 103 עמוד 17. דבר כזה עם 10,000 מכוניות לא הייתי מביא כלל בחשבון. לא יכולתי להעיז כלל להעלותו על הדעת. הוא לא היה עולה כלל בדעתי. במאמר מוסגר אעיר כאן כי בניגוד לטענתו שסיפורי זסן באו לפאר ולרומם את מעמדו בכדי שהספר יהיה מעניין ורב מחר, הנה מעיד קטע זה על ההפך, וניכרים דברי האמת שבו, וניכר גם השקר שבהנמקתו לפסילת קטעים אחרים. יכול להיות שאיישמן אמנם כועס על בשר בליבו שנכנס לו כאן לענייני היהודים. הוא תמיד רגז כשמישהו התערב בעניינים אלה או רצה להוציאם מידו, כפי שקרה בהולנד כשמישהו מהשלטון המקומי רצה להתערב ולהחליט בעצמו בענייני יהודים. אז הוא קרא לדבר זה בפומבי איוולת, כפי שהודה בחקירה הנגדית. Widersinnig. אולי רגז כך גם על בשר שפלש לתחומו, אך רוגזו לא נבע מכל שיקול אחר אלא מרצונו להיות הוא עצמו המוציא והמביא בענייני היהודים, לפחות בדרגת הביצוע. הנזי ברנד העידה בפניכם, במצפון שקט אני יכולה לאמור באשר לעסקה שהוא היה שבע רצון כי לא יצאה לפועל. וסליצני מסר על שמחתו וצהלתו של איישמן כשברנט לא חזר, ומכיוון שכך לא רצה איישמן אף לקבל את קסטנר עוד לשיחות, וחישב לחסל אותו בהזדמנות קרובה. איישמן ציפה שהעסקה תיכשל, ומצידו היה מוכן לתרום להכשלתה, בלי שיראה כמובן בגלוי כמפר הוראותיו של הימלר. בכדי להעמיד הדברים על המוגמר, החל בהגברה מסחררת בקצב הגירושים, למן היום בו יצא יואל ברנד לדרך. מאז נשלחו מדי יום ביומו 12,000 איש לאושוויץ. ויחסו לכל הפרשה גילה לזסן בקטע אשר תדפיסו מצוי בפניכם. ליבי לא היה נתון ליריב. אני מעדיף לראות יריב מת מחי. אבל כשיש בידי פקודה מהרייכספירר לתת מיכון לדיוויזיית ה-22 והשמינית על ידי 10,000 מכוניות מסע, אז שילכו 1,000,000 יהודים לעזאזל. ליבי לא שאלתי מעולם, היה עליי לשאול את גרמניה. בשעת הדחק היינו נותנים להם אפילו 2,000,000 תמורת 10,000 מסעיות אלו, כי הלא הייתי מוציא מהעסקה מה שניתן. וזו שוב הוכחה כי לא בכל היהודים הסיקו התנורים, הם הרי עוד היו שם היהודים. עד כאן איישמן לזס. בחקירה הוא טוען כי נדמה לו שדבריו תוקנו כאן במקצת, שעברו רטוש כמו שאמר. אולם דווקא דברים אלה הם המתארים את יחסו האמיתי לעסקה
את רצונו להכשילה כפי שעולה מדוח קסטנר ומעדות הנזי ברנט ומעדויות בשר וביסליצן. והאם לא שמענו כבר פעם מפיו מילים דומות אשר הודה בהן? כאשר ברק מלשכת היטלר ביקש ממנו כמה רכבות שהוא השיגן בעמל כה רב, רק מפני שברק רוצה, אני מצטט את איישמן, להעסיק את התנור בכמה אידיוטים? זו לשונו, ואלה סימניה המפוזרים בכתב יד זסנה, על הכללות הטיפוסיות, הביטויים הגסים ושאר דרכי הבעתו. אנשים העולים במשרפות חומר להסקת תנורים הם. היהודי המת עדיף תמיד על היהודי החי, כך אמר גם להס. אך כשיש פקודה להשאיר את היהודי בחיים ואפשר לצייד על ידי כך שתי דיוויזיות של האס-אס והשעה שעת מצוקה, ניחא, יהי כך אמר אדולף איישמן. אבל כל ההצגה ששמענו כאן מפיו, כי כמוהו כיואל ברנד מלא יגון עד היום על שהעסקה נכשלה, הרי היא צביעות שקשה להדביק לה את שם התואר הראוי לה. ובאמת מדוע יגלה רגש אנושי כלפי האויב היהודי כאשר אפילו את אויביו מקרב בני עמו רצה להשמיד? הרי הוא הודה בחקירה הנגדית שהציע למילר להעמיד אל הקיר 100,000 גרמנים על חוסר נאמנותם לפירר. הודה כי אמר שרק לאחר שינקו את העורבה שלהם יוכלו לעשות סדר עם אחרים. בכתב יד זסן שקראתי באוזניו מדובר לא על 100,000 אלא על 500,000 גרמנים. פניני לשון אלה בהונגריה ידועים מדוח קסטנר ומראיות אחרות. אני מוכרח לנקות את ערי השדה מהזבל היהודי הזה, אמר לקסטנר. אם לא תתקבל תשובה בעניין העסקה תוך 48 שעות, אצווה לשפוך את כל ערימת הזבל היהודי של בודפסט. ומה העיד העד פרידמן על ביקורו של איישמן במיידנק כשהסתכל באסירים? תסירו מפה את ערימת הזבל. זו לשונו של אדולף איישמן. הוא הוסיף לזמום את מעצרם וגירושם של יהודי בודפסט גם כאשר הורטי הפסיק את הגירושים, והוא עשה את כל ההכנות לכך. בדיווח שהלך לריבנטרופ נרשם בכתב ידו של וגנר, הפקיד המטפל, כי איישמן הסדיר עם וייזנמאייר את כל הפרטים בקשר למבצע פתע למעצר כל יהודי העיר. בחקירה הנגדית הודה לבסוף גם איישמן בדבר הזה. שורת ההתכתבויות הרשמיות מגלה את מזימת הדמים נגד יהודי בודפסט ואת המאבק הדרמטי לשים את היד על היהודים שנותרו. כל ההכנות נעשו. נידונו הסדרי הסוואה, אבל לבסוף הוחלט לפעול כנראה ללא הסוואה. התירוצים שהוצאו לא הניחו את הדעת. מועצת המיניסטרים ההונגרית החליטה ב-13 לאוגוסט 44 כי מעצר הפתע יבוצע
ב-25 לאותו חודש. איישמן לא הסכים. הוא תבע ממיניסטר הפנים ההונגרי להקדים את המעצר ל-20 לחודש. ההונגרים אמרו שזה ידרוש הסדר חדש, ואחר כך חזרו למועד של ה-25. היהודים אשר הדבר גונב אליהם המשיכו בהשתדלויותיהם בכיוונים השונים, כפי שידוע לנו מדוח קסטנר. לפתע ציווה גם הימלר להפסיק את הפעולה. באותו יום, אמנם לאחר קבלת הוראתו של הימלר, הבריק בשר אל הימלר משאלה באותו עניין. איישמן לא נכנע גם נוכח הוראת הימלר. הוא ביקש מווינקלמן, נציגו של הימלר בבודפסט, לשמור את הודעת הימלר בסוד, כי בינתיים הרי השיג כבר את ההסכמה של הורטי לגירוש יהודי בודפסט. אך לויסליצני נודע תוכן הוראת הימלר, והוא הודיע אותה לקסטנר במילים הרשומות בדוח קסטנר: ניצחתם, איישמן ילך מכאן. מהמנהיגים היהודים נודע גם להורטי דבר הוראת הימלר, והוא לבש עוז וחזר ואסר שוב את המעצר. אז חרה הדבר לאיישמן כל כך שהציע להוציא אותו ואת יחידתו מהונגריה. הגרמנים עוד המשיכו לפתות את ההונגרים וניהלו עוד בסוף אוגוסט שיחות בקשר למעצר וגירוש זה מבודפסט, אך הדבר כבר לא יצא לפועל. מה גרם לנסיגת ההונגרים? בוודאי הלחץ בחזית הקרבה, הפחד מפני הוספת חטא על פשע, התערבות חוגים רבים אצל הורטי. מה השפיע על הימלר לעכב את הגירוש? זאת אין לדעת בבטחה, ואת הסוד הזה הוא לקח איתו אל הקבר. אולי דווקא התמהמותו של יואל ברנד בדרך היא שגרמה, אולי דווקא העובדה שלא חזר מן השליחות עדיפה הייתה על שובו בידיים ריקות? השערות מתקבלות על הדעת. נראה שבינתיים האמינו הגרמנים כי יש כבר בידי היהודים 250 מסעיות, כפי שידוע לנו מעדות פרוידיגר. קסטנר לחץ ללא הרף להפסיק את הגירושים כי הדבר מפריע לעסקה. גרל, יועץ השגרירות, הודיע לווזנמאייר כי למרות שרדיו לונדון שידר כי מעצמות הברית לא יסכימו לעסקה, יש בכל זאת סיכויים לביצוע הדבר. כי השידור הוא הסוואה למשא ומתן. ורודולף הס מעיד במפורש כי כאשר חלה לפתע הפסקה במשלוחים לאושוויץ והוא רצה לדעת מה מתרחש ונסע לברלין, אז הפנו אותו משם אל איישמן בבודפסט, כי בברלין לא יכול היה לתת לו איש אינפורמציה מלאה. ובבודפסט הסתבר לו, כך הוא כותב, כי המשא ומתן בדבר העסקה הוא שגרם להפסקת הגירושים. כי העסקנים היהודים תבעו הפסקת ההשמדה כאות לכך שהגרמנים מציעים את העסקה ברצינות. ולאחר ההפסקה
חזר איישמן להונגריה בשנית עם ההפיכה של ה-17 לאוקטובר, ולקסטנר אמר, כך רשום בדוח, ובכן רואה אתה, חזרתי. לחינם קיווית שישוב פה מעשה רומניה או בולגריה. יהודי בודפסט יפונו, והפעם ברגל. אמצעי ההובלה דרושים למטרות אחרות. זוועות הפוסמרש ידועות הן. אחריותו של איישמן בוקעת בבהירות כזאת מכל המסמכים שאין צורך לחזור. בית המשפט ימצא גם את הפרטים בפרוטוקול ואת החשובות שבראיות מפורטות בסיכומים בכתב. כבר אז היה ידוע כי הוא שארגן את הרצח הזה, כפי שהעיד יוטנר. זה היה ידוע גם למגורשים בעצמם, כפי ששמענו מגברת פליישמן. והיא סיפרה על הזוועות הללו. על דירי החזירים בהם שוכנו המגורשים, על הגוויות עונדות הטלאי הצהוב הפזורות בדרך, אשר מחזיהם נזל דם שהיה כבר קרוש, על בתי המשרפות ללבנים ששם התחבאו, על הצעירים והזקנים שצעדו, את הנשים ההרות בחודשי ההיריון האחרונים שהוצעדו במצעד המוות, ואחת מהן כבר אחר כך במחנה, כשהיא שכבה מתפתלת בצירי לידה, מולה עמד הלאגרפירר הגרמני עם פנס גדול. היא שכבה על הרצפה והוא עמד עם ידיו על מותניו ממול ואמר שהוא רוצה לראות איך אדם נולד ובא לעולם. והמגורשים נחלשו מיום ליום, טיפוס הבהרות קצר בהם. המנינגיטיס עשה בהם שמות, מאות ואלפים נפלו בדרך. המשפט ימצא את יתר הפרטים בעדותה של גברת פליישמן. איישמן ראה את המצעד, הוא מודה בכך. הוא ראה רק 2 גוויות. אבל אם ראה את המצעד, הוא ראה את הזוועות, את האלפים המבוססים בבוץ, את המונחים בצידי הדרכים, את הנופלים מעייפות ותשישות, את הנורים על ידי המשמרות. אבל אלה היו רק יהודים. ממה יש כאן להתרגש? כבר שמענו מפיו שלא התרגש מעניינים כגון אלו. זה היה סיום מפעלו בהונגריה, אותו יתאר לאחר שנים לזאסן במילים הבאות. והוא הודה בנכונותה הכללית של המובאה. בנות הברית הפציצו את תחנות הרכבת והמסילות, אז רציתי להראות להם את נחת זרועי. לא יועיל לכם שום דבר, אנחנו בכל זאת נצעד.
ואז באות המילים שלו בכתב ידו בתדפיס, שהוא הציע את הצעדה. אחר כך התפתל בחקירה ואמר שרק נסע ונתן על מזון ועל אספקה ועל הקמת מחסנים לרב חתם של הצועדים. ואחר כך נסוג שוב ואמר שהציע בעצם מין צעדה אחרת, ומה שבוצע זאת לא הצעתו הוא. והכזב מתנפץ שוב. כאשר איישמן מדבר על איישמן בקטע אחר של זסן, כי אחרי ביצוע הצעדה בירכו אותו על כך אנדרה ובקי, ושוב שתו לציון המאורע. הפעם נודע לנו מפיו כי שתו ין שרף מחלב סוסות. בכך סיים את פרשת הונגריה. אלה היו מגעי המוות האחרונים שלו שם. עליי לומר כמה מילים לגבי פרשת הרצח בגן הדובדבנים. אנחנו לא האשמנו אותו ברצח זה בכתב האישום, ולא העלינו את הפרשה אלא כדי להראות את יחסו הכללי לחיי יהודי. אברהם גורדון, אשר העיד על העניין בישיבה 54, תיאר את העבודה בווילה אשנר, סיפר על סלאביק ועל המחסן עם כלי העבודה, על אישיותו של סלאביק שהיה אומר תיזהרו מפניי, תיאר את הכאת הנער סלומון, שהנער הוצא ללא רוח חיים, את המכונית האמפיבית, סיפר על טייטל שאמר זרקתי את הנבלה לתוך הדנובה, ולנערים האחרים אמר גורלכם יהיה אותו גורל. הוא הוסיף וסיפר כי לא ראה עוד את סלומון, סיפר על היעלמו של קולבך, על סטירות הלחי שקיבל מידי איישמן, ועל העלילה שסלאביק העליל עליהם בקשר לאיזה ניסיון אונס של ילדה הונגרית. הסנגור חקר את גורדון חקירת שתי וערב, ואיישמן מתנער מכל המעשה כולו. בסיפורו של גורדון נתגלו שתי סתירות. בעוד שפעם אמר כי הודיע לאחיו על כל המעשה כעבור שעה, במקום אחר נאמר כעבור שנה. ובעוד שפעם אמר כי עניין המכות היה בחגורה, במקום אחר אמר בכלי כבד. כבוד השופטים, סתירות אלה אינן חמורות. הסנגור יכול היה אילו רצה להזמין את האח ולברר מתי באמת הודיע גורדון לאחיו את דבר המקרה. גורדון סיפר לנו על מתן העדות בתחנת המשטרה באילת, ושהיו קצת קשיים עם השוטר אשר גבה אותה עדות, וייתכן שהשעה והשנה נתחלפו. גורדון עשה רושם טוב. הוא נתן את הודעתו במשטרה כבר ב-15 ליוני 60, זה נון אחד, סמוך מאוד לזמן בו נתפס איישמן,
ובוודאי לפני שהוא יכול היה לדעת בכלל מה איישמן אומר על אותו עניין, ולפני שהייתה לו איזה אפשרות שהיא סתם לספר מעשיות. והרי הוא יודע פרטים אשר גם איישמן מצד אחד וסלאביק מצד שני מאשרים אותם, וגם קרומה. וילה אשנר זה נכון, הוא יודע את שמותיהם של סלאביק, טייטל וקולבך, הוא יודע על השוואגן, הוא יודע על עבודות היהודים בגן, הוא יודע על מטע עצי הפרי. ובכן, מה אירע כאן? לפי איישמן בא גורדון לספר סיפור בדוי מתחילה ועד סוף. אבל סיפורו של מי בדוי? איישמן העיד בבית המשפט לאחר שראה את עדות קרומאי ובטרם ראה את עדות סלאביק. לכן כאשר קרומאי מזכיר את סלאביק בעדותו, גם הוא נענה ואומר לנו, נכון, היה שם סלאביק. אבל מי שקרומאי אינו מזכיר את טייטל, אז גם הוא בפניכם אינו זוכר כלל את טייטל. וכאשר נשאל אם סלאביק הוא שפיקח על העבודות, הוא אומר, כן, זה בהחלט ייתכן. הוא כנראה עשה כדבר הזה. אבל הוא אינו יודע שסלאביק בינתיים העיד על כך כי היה טייטל, ולא עוד אלא שהוא נידון למוות על איזה מעשה שוד או רצח. סלאביק יודע על המהנדס קולבך. איישמן לא שמע שם כזה. אנחנו מבקשים להאמין לגורדון, ולא מפני שאנחנו מבקשים הרשעה על רצח הנער סלומון. אין אנחנו מבקשים הרשעה כזאת ולא האשמנו אותו בפרט זה, ולא היה טעם לייחד את הנער הזה מכל המיליונים. אנחנו מבקשים לראות את היחס הברוטלי לנער יהודי שעלילת גניבת פרי הספיקה לאיישמן כדי להיות שותף לפחות לכך שיוכה עד מוות. זאת גישתו הכללית ליהודים, וזה גם כופר וסותר ומערער את גרסתו שהאיש הרגיש הזה לא היה מסוגל כלל לפגוע באדם או לחזות במחזה של דם ניגר. יש לי פה שאלה אחת. אדוני אמר שבנוגע לסתירה של שנה ושעה, היה הסנגור יכול לקרוא את אחיו של העד. האם זה לא היה מוטל על התביעה? לא, אדוני. אנחנו הבאנו את העד, ואנחנו לא חשבנו שהסתירה הזאת היא פטאלית כל כך. ואנחנו חשבנו שגורדון נתן הסבר מתקבל על הדעת, לדעתנו, לאותה הסתירה, ואנחנו איננו מחויבים, ובפרט כאשר אנחנו איננו מבקשים הרשאה על זה, לתת יותר הסברים. האח נמצא כאן, את זה הסנגור יודע, ויכול היה לקרוא. כמובן שאילו היה פרט מיוחד, ואילו האשמנו אותו במיוחד בזה, אז חובת ההוכחה עד תום בעניין זה הייתה מוטלת עלינו, כפי שכבוד השופט מעיד. האם אדוני חושב בכלל שמידת ההוכחה בנוגע למעשה המיוחד הזה היא יותר קלה מאשר במשפט רצח?
מידת ההוכחה המוטלת על התביעה. כבודו, במידה שאנחנו מבקשים את בית המשפט לקבוע ממצא בכלל, אז בוודאי חובת ההוכחה מעל לספק מתקבל על הדעת מוטלת עלינו, לכל אורך ורוחב חזית הראיות. זה ברור. אבל אנחנו חושבים שיש הבדל בין כמות ההוכחות הדרושה לתביעה הכללית כדי לבקש הרשעה, או כדי לתמוך בממצא מסוים במסכת כשמבקשים לדבר על יחס נפשי ועל ברוטליות ועל שנאת יהודי, וכאשר זה משתלב במסכת הכללית, אז הייתי אומר מידת ההוכחה כאן בתור חלק ממערכה כללית, כשיש לזה כל כך הרבה סמוכים מכל כך הרבה מקורות, היא קצת יותר טובה. כמו שאמרתי אתמול למשל לגבי העובדה ששמו של איישמן נישא בגטאות אירופה, וכבוד השופט שאל אותי איזה ערך יש לדבר הזה, ואני מוכרח להגיד שאין לזה ערך לגופו של דבר, כלומר האינפורמציה מבחינה פנימית אינה מוכחת, אבל העובדה היא שבכל זאת השם הזה נשמע בגטאות ולא שם אחר. לשון אחרת, אנחנו לא נוכל להסיק מעדויותיהם של ודובינסקי ואחרים שבאמת איישמן אחראי לביצוע, אבל דבר אחד כן נוכל להסיק, שהם שמעו את השם הזה כאחראי לביצוע, שמישהו אמר להם כך. להבדיל מתוכן הדברים, זה בוודאי אנחנו יכולים להסיק. אז מדוע לא נשמע שם אחר? ועתה אעבור לדון בבעיה משפטית על בעיית הפקודות מגבוה. הגנתו של איישמן באומרו שביצע פקודות לפי הוראות מגבוה אינה הגנה במשפט זה. כבר סעיף 8 של החוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם תש"י 1950 מונע את תחולתו של סעיף 19 מפקודת החוק הפלילי 1936, וזה הסעיף היחידי המקנה הגנה מסויגת למי שממלא אחרי פקודות. מילים אחרות, אלמלא סעיף 19 לא הייתה יכולה הפקודה להיות צידוק משען או מגן למי שעושה מעשה אשר אחרת הוא בלתי חוקי. ובא המחוקק ונטל מאת הנאשמים לפי חוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם את המשענת הזאת. הוא עשה זאת, הוא עשה כזאת בעקבות מה שנעשה לגבי פושעי המלחמה האחרים, בעקבות מגילת לונדון, חוק הפיקוח מספר 10 ושורת החוקים אשר נחקקו בארצות אחרות באותו עניין. סעיף 8 של הצ'רטר, סעיף 4ב של חוק מועצת הפיקוח. לא חידשנו ולא כלום בחקיקה הישראלית. ובשנית, גם אילו חל סעיף 19 ואלמלא נטלה מן הנאשם הגנה זאת במפורש, לא היה הדבר יכול להושיע. ומכמה סיבות.
ראשית, צריכה להיות זאת פקודה חוקית שהוא מבצע. ובכן, חייל היורה באויב בשדה הקרב לא יהיה בר עונשין בשל המעשה שהוא עושה. אבל חייל המוסיף לירות באויב לאחר שהלה הניח את הנשק והרים את הידיים ונכנע, יאשם ברצח. מי שמבצע פקודה בלתי חוקית על פניה, הרי הוא בר עונשין לפי החוק. בית הדין הצבאי המחוזי במשפט כפר קאסם הגדיר פקודה כזאת במילים הבאות, בעמוד 30 של החוברת שלנו. בפסקה השלישית לפני הסוף. סימן הכרה של פקודה בלתי חוקית בעליל מן הדין שיתנוסס כדגל שחור מעל לפקודה הנתונה ככתובת אזהרה האומרת אסור. לא אי חוקיות פורמלית נסתרת או נסתרת למחצה, לא אי חוקיות המתגלה רק לעיני חכמי משפט חשובה כאן, אלא הפרת חוק גלויה ומובהקת, אי חוקיות ודאית והכרחית המופיעה על פני הפקודה עצמה, אופי פלילי ברור של הפקודה או המעשים שהפקודה מצווה עליהם, אי חוקיות הדוקרת את העין ומקוממת את הלב, אם העין אינה עיוורת והלב אינו אטום או מושחת, זוהי מידת אי החוקיות בעליל הדרושה כדי לבטל את חובת הציות של חייל ולהטיל עליו את האחריות הפלילית למעשיו. ובית הדין הצבאי לערעורים שדן באותו עניין אימץ לו דברים אלה ואמר בסעיף 67 של פסק דינו את הדברים המצויים בעמודים 32-33 של החוברת שלנו. לאחר ציטוט אותה מובאה כלשונה נאמר: ולאחר שהמובאה הוגדרה כביטוי הרעיון במילים קולעות הראויות להישמע ולהיזכר. לשון אחרת, ויתורו של המחוקק עליו דיברנו לעיל נעוץ בכך שהפעם הוא מוותר על הפעלת העיקרון הכללי אי ידיעת החוק אינה משמשת הצדקה לכל מעשה או מחדל אשר אחרת היה מהווה עבירה. מחמת התנאים המיוחדים בהם שרוי אדם הכפוף לחובת הציות לצווים הניתנים לו על ידי רשות מוסמכת הממונה עליו, מוחל לו המחוקק אי ידיעת חוק, היינו חוסר ידיעה שהצו הוא בלתי חוקי, אך בתנאי שאי החוקיות אינה מגיעה לדרגת בלתי חוקי בעליל. לצורך זה השווה המחוקק טעות שבחוק אל ההלכה הכללית שטעות כנה וסבירה ביחס לעובדות פותרת את הטועה מאחריות פלילית. על ההיגיון הטבוע ביסודה של חובת אי הציות לפקודה בלתי חוקית בעליל עומד סטיבן בספרו על דברי ימי המשפט הפלילי
ובית המשפט ימצא את דבריו בעמוד 21 של החוברת. The doctrine that a soldier is bound, under all circumstances, whatever, to obey his superior officer would be fatal to military discipline itself, for it would justify the private in shooting the colonel by the orders of the captain, or in deserting to the enemy on the field of battle on the order of his immediate superior. I think it is not less monstrous to suppose that superior orders would justify a soldier in the massacre of unoffending civilians in times of peace, or in the exercise of inhuman cruelties, such as the slaughter of women and children during a rebellion. The only line that presents itself to my mind is that a soldier should be protected by orders for which he might reasonably believe his officer to have good grounds. דברים אלה נכתבו שנים רבות לפני שאיש יכול היה לחזות בעיני רוחו את גודל הזוועה המתכוננת שעתידה הייתה לימים להתבצע לפי פקודות מגבוה, אבל כוחם יפה גם למי שפעל לביצוע זוועה זאת. לא ייפלא על כן שבית הדין הצבאי הבינלאומי בנירנברג, שנקבע לקבוע הלכה בשאלה זאת, אמר, הדברים מצוטטים בסעיף בעמוד 34 של החוברת שלנו. It was also submitted on behalf of most of these defendants that in doing what they did, they were acting under the orders of Hitler, and therefore cannot be held responsible for the acts committed by them in carrying out these orders. The Charter specifically provides in Article 8, the Niskara Charter. The provisions of this article are in conformity with the law of all nations. That a soldier was ordered to kill or torture in violation of the international law of war has never been recognized as a defense to such acts of brutality. Though, as the Charter here provides, the order may be urged in mitigation of punishment. True test, which is found in varying degrees in the criminal law of most nations, is not the existence of the order, but whether moral choice was in fact possible. מה פירוש המילים האחרונות האלה בעצם? But whether moral choice was in fact possible. כן, גם אני חשבתי על כך, כבודו. הבעיה איננה, כפי שאומר בית המשפט הצבאי, האם הייתה פקודה או לא הייתה פקודה. כן. השאלה היא אם הייתה אפשרות לשקול באופן פנימי את הפקודה, ואם אפשר היה להחליט להיענות לה או לא להיענות לה. במילים אחרות, אם הייתה אפשרות של שיקול דעת, אם הייתה אפשרות לבצע, לראות מה שאני הולך לעשות מתנוסס עליו אותו דגל שחור, או לא הייתה אפשרות כזאת. אולי הכוונה גם למקרה של אונס, של כפייה. זאת אומרת, אם הייתה בכלל אפשרות שלא לבצע את הפקודה. כבודו, ג'ורס. אז זה כבר לא מבחן מוסרי, אלא מבחן פיזי. כלומר, אם מישהו בא עם אקדח ואומר, תרצח את השני ולא אני יורה בך, פה לא בעיה של moral choice, פה יותר בעיה של physical choice, הייתי אומר. אבל נדמה לי שהמילים מרמזות לכך
האם אדם אשר עומד בפני פקודה בלתי חוקית, יש לו בכלל אפשרות פיזית לשקול אותו רגע הדבר אשר נדרש ממני חוקי הוא או בלתי חוקי בעליל? ואם הוא בלתי חוקי בעליל, ואם הוא יכול לשקול זאת, כמו שהנאשם אומר, איש habe mitgedacht, אני חשבתי יחד עם ביצוע הדברים, אז הייתה לו האפשרות המוסרית לבלי לבצע את הפקודות הבלתי חוקיות. אולם אפילו במשפט צבאי נוקשה זה אין לפרש משמעת וצייתנות במובן של צייתנות עיוורת לכל פקודה, אלא רק לפקודות שהן בהתאם לחוק, ולא לאלה הדורשות מהחייל לבצע פשעים. פקודה פלילית כזאת מאת הממונה עליו תהווה פשע מסוים שעל ביצועו יהי המבצע אחראי במידה שווה עם נותן הפקודות. לפי הגישה המודרנית אין זו שאלה של יצירת סוג חדש של אחריות קולקטיבית לאשמתו של מישהו אחר, ואין זו סטייה מן הגישה היסודית האובייקטיבית של אחריות פלילית אישית במסגרת אשמתו של הפרט, אלא שאלה של הבאתה בחשבון של העובדה שאינה שנויה במחלוקת, כי מספר רב של פשעים פליליים מבוצעים על ידי קבוצות קטנות או גדולות יותר של שותפים ובדרגות שונות של שותפות. זהו הנימוק השני, אם כן, מדוע הטענה של פקודה מגבוה לא תעמוד לו לנאשם. אבל יש גם נימוק שלישי. נוכחנו כבר כי הוא הגדיל לעשות אפילו מעל ומעבר למה שהיה מצווה. כי הוא היה הרוח החיה בכל העניין. כי הוא היה המניע של כל המנגנון, המושך בחוטים. זה לא היה ממלא פקודות, אנוס וכפוי, שעושה רק מה שדורשים ממנו. הוא מילא את ההוראה עד תום בנוקשות וברדיפה אחרי כל יהודי. מאות מסמכים יש לכם, שהוא מסרב כל הקלה וכל הגירה וכל אפשרות של איזו הקלה שהיא. מה יש לכם? שהוא נענה? שהוא עזר פעם? שהוא הקל אי פעם? זאת הייתה הרוח אשר מכוחה בוצע המפעל. אמרתי, הוא לא נתן את הפקודה העליונה. לכך קצר כוחו. אבל משהגיעו הדברים לשלב הביצוע, שם הוא השליט, ושם הוא החזיק את ידו על כל שלבי הביצוע. והוא דחף והמריץ, ועשה בלב שלם ובנפש חפצה, במסגרת הפקודות, ובמידה שאפשר, מעל ומעבר להם. עכשיו נראה איך מצטיירים הדברים באספקלריה של משפט זה. כבר אמרתי כי הפקודה להשמיד את היהודים
לא הולבשה מעולם לבוש של חוק כלשהו. לא שזה היה משנה, ולא שחוק כזה היה גורע כמלוא הנימה מאחריותו של איישמן גם אילו היה. אבל מה היה הבסיס הפורמלי למבצע ענקים זה של הנחיות, הוראות, צווים, פקודות וכל אלפי המסמכים איישמן אמר לויסליצני לדברי האחרון כי בידו פקודה חתומה של הימלר האומרת כי הפירר ציווה על השמדת היהודים. איישמן מכחיש זאת בכל תוקף. מצידו איננו מנסה להצביע על מסמך כתוב כלשהו. אבל גם אם נניח לטובתו את גרסת ויסליצני, כי גם אז אין לפנינו כל ראיה על איזה בסיס חוקי או פורמלי שהוא. כך שאפילו היה איישמן טוען כי חובה הייתה על החייל הגרמני הסביר לציית לחוק, לא הייתה לו המסגרת הפורמלית, לא היה לו החוק. כנגד זאת עומד בעינו הגורם העיקרי והחד משמעי אשר הצביע על המעשה כפשע. עצם הרצח, עצם המצוד של אנשים, עצם האפליה, המעצר, החיפוש אחריהם, הוצאתם מכל מקום בו נמצאו, וכל זה תוך הסוואה, העלמה, טשטוש, הונאה והטעיה, שהם בעצמם מצביעים על כך, כי הוא ידע שמה שנעשה טעון הסתרה. ומה טעון הסתרה? אם לא מעשה פלילי של זוועות? ואת הדברים הגרועים ביותר צריך היה להסתיר אפילו מכמה רשויות הרייך. בזה הוא מודה. לא שהם היו טובים ממנו, ולא שהם לא היו שותפים לו, אבל גם בפניהם הוא לא העז לגלות את הכל. הוא עסק במלאכה שכל העוסק בה לא יכול היה שלא לדעת כי הפקודה להשמדת יהודים היא פשע, לפי כל אמת מבחן שבעולם. הנאשם ושותפיו באס-אס לקשר הפלילי הגדול לא נסוגו גם מפני מעשים שהם פשעים לפי דיני המלחמה, ומספיק שאצביע כאן על ההתעללות והרצח של שבויי מלחמה יהודים, כפי ששמענו מפי העדים לוינסון וברוכמן. הפקודות באו מברלין להמית את כולם, כך אמרו העדים, אך אחדים הושארו כעובדי כפייה. כל זה, אמרו העדים, ביצעו אנשי האס-אס לפי הראיות שהגשנו. והגנרל קולר, לפי דבריו של השופט מוסמנו, כשהלך לאיישמן לדון בדבר גורל הטייסים היהודים, מה שמע? הם טעונים השמדה. האם יכול אדם בר דעת לטעון כי ההשמדה ההמונית של היהודים
בכל מיני מיתות משונות. יש בה כדי לקדם את המלחמה הגרמנית? איישמן ידע כי אין כל קשר בין המלחמה לבין השמדת היהודים. אבל בזה הוא לא יודע. במקום זה בא התירוץ לצידוק התחלת העבודה, הכרזת המלחמה כביכול על ידי דוקטור ויצמן המנוח על גרמניה הנאצית בקונגרס הציוני הכ"א. מה אמר נשיא ההסתדרות הציונית העולמית כשנפרד משליחי העם ערב מלחמת העולם? אני קורא מהסטנוגרמה של הפרוטוקול הציוני ההוא, של הפרוטוקול של הקונגרס הציוני בעמוד 222. הדבר שהדמוקרטיות המערביות... זה לא הוגש, זה... טוב. זה... בכל אופן, אדוני ייתן לנו ציון מדויק, כן? כן, יש בידי גם צילום המובאה. חברי השופט הלוי ציטט מספרו של... כן, אני לכן רוצה מן הפרוטוקול. זה היומן יותר מדבר מדויק. על מה שדוקטור ויצמן רשם ביומנו שאמר, ופה מובאים דבריו מן הסטנוגרמה, ואני מעדיף להביא לידיעת בית המשפט את הסטנוגרמה. כן, גם אני הייתי מעדיף את זה, אלא בשלב הסיכומים זה אולי באופן פורמלי קצת קשה, אם דוקטור סרבציוס יתנגד לזה. אני מוכן לוותר על כך, כבודו. מכל מקום, רק זאת אוכל לומר. הלוואי והיו הגרמנים. דוקטור סרבציוס, יש לו מה לומר, זה אומנם, כפי שאמר חברי, לגמרי לא רגיל שבשלב זה אנחנו מקבלים חומר חדש. אבל אחרי שזה הוזכר על ידי חברי, כמובן שהיה רצוי לרדת למקור. Ich sehe aber keine Veranlassung, dem zu widersprechen, denn es ist ja bereits vorgetragen und es wird ja nichts Neues eingeführt, sondern nur formell belegt. ובכן, אדוני יצטט אצל תוך הפרוטוקול. בבקשה. אבל אינני רואה מקום להתנגד לכך שהרי כבר הורצו הדברים ויש רק מקום להסמכתה פורמלית. הדבר שהדמוקרטיות המערביות נלחמות עליו הוא המינימום הדרוש לחיי היהודים. דאגתם דאגתנו ומלחמתם מלחמתנו. זאת אמר לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. אבל הרי הנאצים לא ראו ביהודים צד לוחם. הלוואי והיו רואים אותם כצד לוחם. הלוואי והיו קולים אותם במחנות של שבויי מלחמה. אילו עשו כן, היו מיליונים של יהודים אולי עוד נשארים בחיים. אבל הם עשו את ההפך. הם רצו להשמיד את היהודים כל עוד נמשכה המלחמה, כי ידעו שזוהי שעת כושר שאין להחמיצה. כך הצהיר איישמן מפורשות באוזני ויסליצני. וגם מיניסטריון החוץ הגרמני נתן ביטוי לאותו רעיון, שהמלחמה מעניקה לגרמניה את האפשרות והחובה לפתור את בעיית היהודים באירופה. ועוד אמר ויסליצני, ככל שהמלחמה נתמשכה ונעשה ברור יותר כי לא יהיה ניצחון גרמני, כן הוסיף איישמן ללחוץ לביצוע גירושים והשמדה ללא שיעור. על כן ברור כי לאחר שנפל עם אנשיו בשבי, ביקשהו בורגר הנאמן שלו, כמו שהוא אומר, לפרוש מחבריו, כפי שהוא מודה בעצמו. כי הרי הוא, איישמן, נחשב לאחד מפושעי המלחמה העיקריים.
כפי שסיפר לגרל עוד בבודפסט, כ6 מיליון נפש על מצפונו. ובהזדמנות זאת ברצוני לתקן כמדומני פליטת פה שאמרתי אתמול. לגרל הוא לא אמר כ6 מיליון יהודים על מצפונו, 6 מיליון נפש אמר. אבל מי נמצא על מצפונו של איישמן ולאיזה 6 מיליון הוא יכול להתכוון? בזה כבר לא יכול להיות ספק. גם בחקירה במשטרה הרי אמר 6 מיליון יהודים. הוא לא קפץ אל הבור בשמחה כפי שהבטיח לויסליצני, ועל כך יהיה לי עוד משהו לומר, אך תחת זאת ניסה בכל כוחותיו להימלט מאימת הדין, כי ידע את גודל פשעו, ידע שאין לו צידוק והגנה למעשיו, ולכן נמלט והסתתר. כשאנו עוסקים בעניין זה של הפקודה הבלתי חוקית, גם עניין הקונספירציה לובש צורה אחרת. כי הרי יוכל הסנגור להקשות ולשאול, וכי מה טענתכם? שאיזה טוראי באיינזצגרופן ברחבי רוסיה הוא שותף לקשר עם היידריש, עם הימלר, עם היטלר? האם באמת אפשר לטעון שיש קשר כזה? שהקונספירציה יכולה להשתרע על פני כל הגלגולים והדרגות? והתשובה שלנו היא כן. במידה שמדובר באנשים המרכזיים של הביצוע. העוסקים במלאכה בלתי חוקית, הקונספירציה פועלת כלפי מעלה וכלפי מטה, כלפי אלה העומדים מעליהם וכלפי אלה הכפופים להם. והקשר הפלילי נקשר מצומת העצבים המרכזי של הגסטאפו גם למעלה להיידריש ולהימלר, וגם למטה עד האיש האחרון. ובלבד שהייתה ידיעה מלאה מה מתבצע. ובלבד שהייתה הישארות במסגרת הפלילית ובצומת העצבים הזה לאחר שנודע מה יהיה. ואת זה שמענו מפיו של איישמן עצמו. באוגוסט או ספטמבר 41 הוא אומר, הודיע לי היידריש. הפירר ציווה על ההשמדה הפיזית של היהודים. ומאותו רגע ואילך הוא נלכד במצוד הקשר הפלילי כלפי היידריש, כלפי פיקודיו וכלפי כל אלה שעסקו באלפי הקשרים הקטנים ובאלפי הקונספירציות השונות שהיו בכל גטו ובכל קהילה ובכל ארץ, קטנות וגדולות, לשם ביצוע המשימה הכוללת. ולבסוף עוד טענה אחת אשר עשויה להתעורר, והיא טענת מעשה המדינה, Act of State. הדוקטרינה של מעשה מדינה מקורה בתיאוריה מתחום המשפט הבינלאומי הפומבי, שנתגבשה בשיטות משפטיות שונות. סליחה, אדוני עוד ידבר על אפשרות
לצאת מן המסגרת של הגסטאפו? כן, אני עוד אדבר בשעה זהו. שאגיע לנתח את הסעיפים אחד-אחד, כבר יש לנו סעיף המאשים אותו בהשתייכות לגסטאפו. כן. ויש על זה לכן משהו אנחנו ב-IMT, נתחיל. וכמובן שאני אז אגיע שעה בסדר. שאנתח את כתב האישום לפרטיו. בסדר. התיאוריה של ה-Act of State אומרת המשפט הבינלאומי הפומבי הוא משפט הדן ביחסים בין מדינות. לפיכך אם יחיד הפועל מטעם מדינה אחת עושה מעשה הפוגע במדינה אחרת, רשאית המדינה הנפגעת לדרוש מן הפוגעת לתת את הדין. והיחיד אשר פעל רק ככלי, כאורגן של המדינה הפוגעת, לא יישא באחריות למעשה. אבל גם לדעתם של בעלי הדוקטרינה, אין היא חלה על מעשים שנעשו על ידי יחיד בפקודת המדינה, כאשר הפקודה חורגת מן החוק, וכאשר היא חורגת מסמכויות המדינה. מעשי מדינה בעת מלחמה, המהווים הפרה של המשפט הבינלאומי הפומבי, נחשבים כחורגים מסמכויות המדינה הפוגעת, ולפיכך העבריינים יישאו בעונשם הפלילי באופן אישי. מסיבה זאת נדחתה הגנה זאת במשפט פושעי המלחמה הגדולים ובמשפטים אחרים של פושעי המלחמה, וכך נאמר בפסק הדין במשפט השופטים Justice's Case, אשר בית המשפט ימצא אותו בעמוד 41 של החוברת שלנו. מחמת השעה המאוחרת אני לא אצטט ואסתפק באזכור. כן. משפטו של פליק המאוזכר גם הוא בעמוד 41 של החומר שלנו, נאמר במקום המובא שם כי האחריות הפלילית האינדיבידואלית על פשעים בינלאומיים אין בה כל חידוש. לפיכך אין הנאשם יכול לטעון שאין הוא בר עונשין בהיות מעשיו מעשי מדינה. וגם העובדה שלא נשללה ההגנה הזאת במפורש בחוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם תש"י 1950 אין בה נפקא מינה. ראשית, אין החוק שלנו מזכיר בכלל הגנה כזאת בין סעיפי הצידוק וההגנה המנויים בחוק הפלילי, והמהווים בעניין זה את ההסדר הכולל של פיטורים מאחריות פלילית, וממילא לא היה מקום להזכיר זאת בחוק לעשיית דין בנאצים, כי הגנה היא שאינה קיימת אצלנו בדיני העונשין הרגילים. ושנית, אף המשפט המקובל, אשר יכול במקרים מסוימים לשמש השלמה להוראות של החוק החרוץ שלנו, איננו מכיר בהגנה זאת בתחום דיני העונשין. וגם המשפט האמריקני איננו מקבל את ההגנה באופן שיהיה בה כדי לשלול אחריות פלילית מפושעים פליליים שפועלים כשליחים של מדינה זרה. זאת אנו למדים מפסק הדין של בית המשפט העליון בארצות הברית, המצוטט כמובאה בתוך פסק הדין של בית הדין הצבאי הבינלאומי בנירנברג, אקס פארטה קווירין, המצוי אף הוא בעמוד 41. זה לא בית הדין הבינלאומי, זה כפי שאדוני אמר, אחד המשפטים הנוספים, נכון? Justice case. רק כדי ה-Justices מצטט את ה-IMT
שמצטט את קווירין. את קווירין. אני מבין. טוב. ובזה תמה טענתי לגבי מעשה מגילה. טוב, נוכל להפסיק כאן. הישיבה הבאה מחר בבוקר בשעה 8:30. צבי, אתה מוכן לדאוג שכל זה ירד למטה? This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a
fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Verstehen Sie? Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.